שוב בוקר טוב לכולם, מרגשת אותי לשמוע את הרצים, המקצוענים והחובבנים. רצים פה, לשמוע את ההתרגשות שלהם, אומר את הכל. ותודה לאיציק, אפס תקלות, זה לא מובן מאליו. תודה רבה לך, תודה רבה לכם, ולהתראות בשנה הבאה. תודה. אנחנו כאנשים שמארגנים מרוצים מחכים בדיוק לרגע הזה, לרגע שנושמים לרווחה ושכולם עברו הכל בשלום. אני רוצה פה בהזדמנות הזאת באמת להגיד לדובב שמהמרוץ הראשון הוא איתנו ועושה עבודה נפלאה ומגיע לו באמת מחיאות כפיים על זה. מריל טיימינג, כשהתחלנו את המרוץ בהוד השרון היו בערך 1,000 איש ולאט לאט עלינו, והיום אני חושב שהיו מעל 8,000 איש במסלולים השונים. זה כבוד גדול גם לנו, גם לעיר הזאת וגם לאנשים שמגיעים מבחוץ לבקר אותנו ולראות את העיר היפה. אני רוצה להודות לכם, גם לרצים וגם לאורחים. אני מקווה מאוד שנהניתם. לניסים יצחק שהיה מנהל האירוע, כמו שראש העיר אמר, אפס תקלות. אז תודה רבה לכם ושיהיה המשך יום טוב.